טוב, זה המסלול בבארי, נקרא בור בארי, נכון? זה המסלול אופניים שהם הולכים לעשות, ואנחנו נהיה פה למעלה ונסתכל. עכשיו זה רק היכרות עם המסלול, עוד לא התחילה התחרות. וזהו, הנה שחר שם רחוק. היום ה-23 לינואר 13. שני, תגידי שלום למצלמה. שלום. שלום. תגידו שלום למצלמה. שלום וברכה. לארי ויאלי, תגידו שלום למצלמה. תגידו שלום. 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 יופי! יופי! יופי שחר! אי אפשר לעצור! יופי! להמשיך! שחר!